שלום, אני לישה סטרלינג עם crypto.co.il, והיום אנחנו מדברים על מחשבים אולטרה ניידים. אתם מכירים את המחשב נייד רגיל שיש לנו את כמעט כולם שעובדים עם מחשבים, אבל היום אנחנו מדברים על מחשבים הרבה יותר קטנים, כמו ה-ASUS E או ה-OLPC או ניידים כאלה, ה-MIDs. אז מה זה MID, או כמו אומרים בארצות הברית, MIDs, ומה זה NetTap? אז ה-ASUS EPC זה NetTap שמדברים עליו, כי זה מחשב נייד קטן שנראה בדיוק כמו מחשב נייד רגיל. יש לנו את כל הדברים שאנחנו מכירים, המסך והמקלדת במקום שאנחנו מכירים, והמאוס פאד פה. זה רק מחשב נייד קטנטן, ויכול להשתמש בווינדוס, ווינדוס XP או ווינדוס ויסטה, וגם יכול להשתמש בלינוקס. יש הרבה שמשתמשים באובונטו עכשיו. וזה MID. ה-MID זה מחשב הרבה יותר קטן, אין לו מקלדת באותו מקום כמו מחשב נייד, ויש כמה שאין לו מקלדת בכלל, כמו ה-IdeaPad U8. משתמשים ב-MIDs בשביל להתחבר לאינטרנט ולהשתמש בבראוזר ואימייל וכל הדברים שיש קשר לאינטרנט. גם משתמשים בו כמו PDA, וכמה מהם גם טוב כמו מצלמה או כמו נגן MP3 או MP4. בתעשייה יש הבדל בין טלפונים סלולריים ו-MIDs, אבל באמת אני חושבת שאין הבדל בכלל. כי למשל ב-IdeaPad הזה או ב-Compal הזה יכול להיות כרטיס 3G, אז אפשר להשתמש בה כמו טלפונים סלולריים. אז אנשים אומרים, אבל זה יותר מדי גדול בשביל להיות טלפון. אבל מה זה משנה אם זה גדול? אם יש לי אוזניה בלוטות' ויש לי את זה ביד, לא משנה אם זה גדול או קטן, אם אני יכולה לדבר בטלפון ואני יכולה לעשות דברים במחשב פה, אז אין הבדל בזה ולהשתמש בזה כמו דווייס אחד ולהשתמש בטלפון בכיס אחר. ולמה יש לנו את ה-OLPC פה? אז בטח, אחד הסיבות היא שזה מחשב קטן מאוד. אם אנחנו רואים את המחשב הזה וה-ASUS EEPC, אנחנו רואים שזה כמעט אותו גודל. ההבדל בגודל זה פה באזור שאין מחשב, זה רק בשביל לסחוב אותו. אז זה אחד המחשבים הכי חשובים עכשיו. למה? כי יש לנו את המחשבים כאלה בגלל שעשו כל מיני דברים בשביל לעשות את המחשב הזה מתחת $100. אז עדיין זה יותר מ-$100, אבל כל מה עשו בשביל להגיע למחיר נמוך שיש לנו עכשיו, עשה את האפשרויות שיש לנו עכשיו לעשות מחשבים כאלה ב-$200 או $300. בתוכניות הבאות אנחנו מדברים יותר על כל המכשירים האלה, מה ההיסטוריה שלהם ואיך אנחנו יכולים להשתמש בהם היום.
תודה.